פסטה, בערים. בערים. תודה צלם. מה צריך בשביל פסטה בערים? צריך קוביות גבינה שישבו כמה ימים בשמש. טעים. דבש. ויין שיחמיץ פה בערים. ואולי קצת בשר מיובש בין שבועיים. בבקשה, בואו נראה. כמו שאתם רואים, הכינותי מראש קוביות גבינה מעוכות, מלוכות ומעובשות. לשים פה במחבת עם היין. בואו תראו. כפי שניתן לראות, היין שלנו רותח. וניתן כבר לשפוך את קוביות הגבינה לתוכו. מעולה. בינתיים פה יש לנו סיר שהכינותי מראש, שרותח לנו פה בשקט. ופסטה, שמי יודע כמה זמן היא פה. בתיאבון. כן, וכשהגעתם לשלב הזה, הפתרון הוא פשוט. לוקחים את הפסטה ושופכים בעדינות לתוך הרשת. מעולה. שהכל יצא ככה טוב. מצוין. בואו נאכל. ועכשיו שהמלאכה הסתיימה, נותר רק ליהנות מהרביולי. זהו כאילו? זה המנה. כן אחי, אנחנו בפאקינג סרטון אחי, תסתכל. ערב טוב. ערב טוב. תודה שהצטרפתם אלינו לעוד פרק של מבשלים בערים. הצטרפו אלינו בפעם הבאה כשנבשל עוף קבור בנגב. עקבו אחרינו בערוץ אינסטגרם שלנו, ותוכלו למצוא אותנו גם באתר מבשליmbahרים.com. ואל תשכחו, גם בהר אפשר לאכול נהדר.